שיר לרוח, כתבה ריקי זקן. יצאתי החוצה להרגיש את הרוח, והיא נעימה. הרוח לוחשת לי באוזן מנגינה. ותווים לה דורמי, מי בא לשיר עם הרוח? מי בא לשיר עם מי? הרוח נושבת, פנים מלטפת, ולא אכפת אם היא מעט מקררת. הרוח לוחשת לי באוזן מנגינה, ותווים לה דורמי, מי בא לשיר עם הרוח? מי בא לשיר עם מי?